מציבי יום, אדרת בת חנה, תזכה לזיווג הגון עם אדם ירא שמיים ומידות טובות, פרנסה בשפע, מתוך בריאות שלמה ואיתנה, בגוף ונפש, לה ולמשפחתה, אמן. אמן. לעילוי נשמת יחזקאל בן מרים, תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. אמן. לעילוי נשמת חביבה בת שרה, תהא נפשה צרורה בצרור החיים. אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום. חלק למ"ג. המשגיח רבי ראובן לויכטר אומר בעניין האמונה בכוח התפילה, נתאר לעצמנו אדם שאומר שהוא משתדל להשיג פרנסה באמצעות השתדלויות שונות, משא ומתן וכדומה, אבל יש לו עוד השתדלות סודית, למעשה היא העיקרית. שואלים אותו מהי, הוא אומר התפילה. אם אנחנו שומעים דבר כזה, שאדם יש לו השתדלות סודית, שקוראים לה תפילה, אז היינו מבינים שהבן אדם לוקח פה את התפילה כעניין רציני ביותר, והוא משווה את זה להשתדלות. לפי האמת הוא בכלל לא מתפלל. תפילה זה לא השתדלות. השתדלות זה תמיד כשיש ספק. אם משתדל להשיג משהו, זה לא ודאי, לא בטוח. הוא משתדל, זה ספק. אז אם הוא משתדל גם בתפילה, אז זה אצלו ספק. זה לא תפילה. תפילה זה ודאי. תפילה ודאי פועלת, אין ספק. כשאדם מתפלל יש 3 ודאויות. אחת, שאני מדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה ודאי. 2, ודאי שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב לי, ודאי. 3, ודאי שהוא שומע אותי. ממעמקים קראתיך השם. לא צריך לצעוק, אנחנו בלחש. שומע. אם לא היינו בטוחים שהוא שומע, היינו צוחקים. אתה שומע? בטוח, ודאי. מה לא ודאי? לא ודאי שהוא יעשה את מה שאני מבקש בדיוק, וגם לא ודאי שעכשיו דווקא, אם בכלל. מה שוודאי שהוא רוצה בטובתי, יותר ממה שאני מבין מה טוב לי. אבל אני ודאי מדבר איתו, הוא רוצה להיטיב לי והוא שומע אותי. השתדלות זה ספק. גם אם יש משא ומתן והתחיל וכבר עומדים לפני חתימה, אפשר לבטל ברגע. שום דבר לא ודאי בהשתדלות. אבל יש גם טעות. חושבים שתפילה זה ודאי מצד המתפלל. זאת אומרת, אם אני מבקש אני אקבל. זה יכול לפגוע באמונה. לא תמיד מה שאני רוצה יוצא. זה שהשם שמע, זה שהוא רוצה להיטיב, זה ברור. אבל גם הוא יש לו צד בעסק. הוא יודע מה טוב לי, מה לא, מה יפריע לי, מה יזיק לי, מה לא. הוא יודע. ולכן, הוודאי זה שאני מדבר עם הקדוש ברוך הוא. וזה מרומם אותי, רוממות אל בגרונם, בחרב פיפיות בידם. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו בפה יכולים לעשות דברים נפלאים.
זה לא השתדלות. זה ודאי שאנחנו מדברים עם בורא עולם, ודאי שהוא שומע וודאי שהוא רוצה להיטיב. ואם תשאלו איך אפשר לבקש על דבר מסוים, הרי אנחנו לא יודעים אם זה יהיה לנו טוב או לא טוב. אך כל השאלה זה בגלל שהאדם חושב שהבקשה מבורא עולם ככה, אם אתה נותן לי טוב, ואם לא, אז לא. ואם זה לא טוב בשבילי, אז לא. אבל אדם צריך להתרומם מעל ההשתדלות. מעל. אנחנו לא משתדלים. אנחנו ודאי מדברים עם בורא עולם שרוצה להיטיב לנו ושומע אותנו. אבל לפני שמתפללים צריך הכנה שאדם ידע שהוא עומד לפני הבורא והבורא שומע אותו, מקשיב לו ורוצה להיטיב, והוא יחליט אם לענות או לא, מתי וכמה ואיך וכו'. אם מתכוננים לתפילה ככה זה משהו אחר, אבל אם עומדים כי צריך לעמוד, הגיע הזמן, צריך להתפלל, זה כנראה לא תפילה. זה פשוט מאוד. יש חובה וצריך לקיים אותה, וזהו, גמרנו עם החובה וזהו. מה איתך? התפלל? כן, התפללתי מנחה וזה. אני לא מעלה בדעתי שיש מישהו, נגיד, שיגידו לו מנחה. אז הוא אומר כבר התפללתי. שמישהו יגיד, יופי, אז עכשיו אני אתפלל עוד תפילה אחת נדבה, אני אתפלל נדבה. יש לי הזדמנות עוד פעם, לדבר עם הבורא יתברך, עוד פעם. מכניסים אותך לפגישה עוד פעם. מה אנשים אומרים? התפללתי. זה כאילו גמרתי את החובות וזהו, אני פטור. אז זה לא שאנחנו מרגישים שבאמת אנחנו עומדים לפני המלך ומבקשים והוא יכול לתת וכו'. מי יודע מה תפילה יכולה לפעול? אז צריך להתכונן. אם נתכונן עם ההבנה הזאת, התפילות שלנו יראו אחרת. בשיר השירים רבה נאמר למה היו דומין עם ישראל ביציאת מצרים? ליונה שברחה מפני הנץ ונכנסה לנקיק הסלע ומצאה שם נחש מקנן ונכנסה לפנים ולא הייתה יכולה שהנץ עומד בחוץ. מה עשתה יונה? התחילה צובחת ומטפחת באגפיה כדי שישמע לה בעל השובח ויבוא ויצילה. כך היו ישראל דומים על הים. לרדת לים לא יכולים כי לא נקרא עדיין. לחזור לאחוריהם לא יכולים. פרעה הקריב. מה עשו? ויצעקו בני ישראל אל אדוני. אם התפילה הייתה השתדלות, איזה שבח יש בזה שישראל מתפללים? הרי הקדוש ברוך הוא סגר להם את כל האפשרויות. אז מה בורא עולם רוצה? השמיעיני את קולך. אין ברירה אחרת. האם זאת תפילה שהאדם מתפלל מתוך המצוקה? הרי הוא שמע את התפילה הזו, כמו שאנחנו אומרים, ואת זעקתם שמעת על ים סוף.
התשובה היא, במעמד קריעת ים סוף, היו צריכים להיות ודאים שבורא עולם רוצה להיטיב לנו גם כשהכל מסביב סגור ואין לאן ללכת. גם במצב כזה צריך להבין שהוא רוצה להיטיב לנו. גם זו לטובה. גם שסגורים מכל הצדדים ואתה רואה שאין מוצא, גם זו לטובה. זה נקרא רוממות התפילה. התפילה ממחישה לנו את הצד של הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה להיטיב לנו, ולא את הצד שלנו שאנחנו במצוקה. אלא התפילה באה להגיד, יש פה צד ששומע ורוצה להיטיב יותר ממה שאתה מתפלל. כי אנשים לפעמים מבקשים פחות, הוא נותן יותר. לתפילה ניגשים כשאנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב עכשיו, אפילו אם זה לא נראה לנו כך, וגם לא אכפת לנו מה תהיה התוצאה, אם זה עכשיו או לא עכשיו, אחר כך, בכלל, מה זה משנה? האמונה והתפילה צועדים ביחד. צריך לשנות קצת את דפוסי החשיבה בשביל להכיר את זה. ההשתדלות האמיתית, שאם אדם כבר משתדל, אז זה רק בתפילה. אבל זה לא השתדלות, אמרנו, זה ודאות. נכנס אברך לדואר, ראה מישהו נותן 20 שקלים ונותנים לו ארגז מלא זהב. ניגש עוד אחד, נותן 20 שקלים, קבל ארגז זהב, רץ מהר לשטיבל, התחיל לאסוף צדקות, הביא 20 שקלים, בא לבנק, נתן, אמרו לו, מה אתה רוצה? אומר, את הארגז זהב. צחקו עליו. שויטה שבעולם. אתה חושב שעל ארגז זהב הם שילמו 20 שקלים? ארגז זהב שווה מיליונים. את המיליונים האלה הם הפקידו מראש. ה-20 שקלים זה דמי משלוח. זה הכל. התשלום של המיליונים נעשה בתפילה. כשאתה בא להתפלל, מגיע לך מיליונים. זה התשלום. וה-20 שקלים זה על זה שאתה הולך ברגל, כאילו, ומתאמץ, מגיע למניין בזמן, בדיוק, לא בדיוק. זה דמי משלוח. התפילה הטובה זה התשלום הכי גבוה שאתה יכול לקבל. אם התפילה שלך הייתה טובה, זה התשלום הכי גבוה שאתה יכול לקבל. מי שעושה השתדלויות ולא משקיע הכל בתפילה, טיפש, שרוצה ארגז של זהב תמורת 20 שקלים. לא שם ההשקעה. לא השתדלו. אדם נתקל בקשיים, מחפש פתרונות. הבעיה האמיתית היא בראש, שהוא לא מבין שתפילה תפתור את הכל. ותשמעו מעשה מדהים. אדם בירושלים ניגש לשוחט עופות. הראה לו עוף, שאל אם הוא כשר. פסק לו כשר. האיש לא רגוע.
מה הבעיה? הוא מלא קינים. מעולם לא ראיתי תרנגול. מלא קינים. משך השוחט בכתפיו ואמר קינים? מה הבעיה? העוף כשר, ואת הקינים תשטוף. האיש לא רגוע. הלך לרבנים בירושלים. כולם ענו לו אותו דבר. בסוף הגיע לרבי יהושע לייב דיסקין, זכר צדיק וקדוש לברכה. כששמע על הקינים, ביקש להביא את הראש של העוף. פתח אותו, אמר העוף טרף, המוח רקוב. כולם השתאו. מה זה רוח הקודש? אמר להם לא. לכל עוף יש קינים. וכשהוא עושה ככה מנענע, אז הוא מפיל אותם. עוף כזה שיש עליו כל כך הרבה קינים, הבהיר לי שמשהו בראש לא בסדר. לכן פתחתי לבדוק את המוח וגיליתי שהוא רקוב. אז לכן הוא לא יכול לעשות ככה ולגרש אותם ממילא. אבל מוח כזה רקוב, טרפה. כשאנשים מסתובבים בעולם הזה עם כל כך הרבה בעיות וקינים, הפתרון פשוט להניע קצת את הראש. לא להשאיר את הראש מקובע במקום אחד. זה סימן שהמוח רקוב. צריך לדעת איך לחיות עם הקדוש ברוך הוא. אז כל הקינים יפלו לכל הבעיות. צריך להתרענן מדי פעם, להתבונן, לשים לב, לא להיות מקובע. לחשוב שיש רק דרך אחת לצאת מכל מיני בעיות. גם כשיש לאנשים צרות, בעיות, חובות, מחלות, הם מאמינים, מתפללים, אבל הם לא תולים תקוות בתפילות כמו ברופאים, בבנקים, באנשים. הרבי מסלונים, זכר צדיק וברכה, היה עיוור רחמנא ליצלן ב-15 שנות חייו האחרונות. יום אחד קם, התעטף בטלית, הניח תפילין, ברכות השחר, ביקש סידור. כולם מתפללים סידור, הוא לא רואה. לקח את הסידור וברך, ברוך אתה השם פוקע עברים. לא נפתחו העיניים. התחיל לבכות. שאלו אותו למה הרבי בוכה? אמר להם, חשבתי שאחרי ברכה כזאת אני כבר אראה. מה? בגלל שאתמול לא ראיתי, אז גם היום אני לא צריך לראות. הרי אמרתי ברוך אתה השם פוקח עברים. למה עברים אחרים הוא פקח ואותי לא? זה דוגמה לאדם שמתפלל ומשתומם שהתפילה לא פעלה. למה אצלנו זה הפוך? אם כואב לו לאדם הראש והוא מתפלל, והראש פתאום ייפסק הכאב ראש, פשי, זה עזר. זה עזר, ראית, עמדתי, התפללתי, זה עזר. הוא מתפלל שזה עזר, הוא מתפלל. אז כשהוא התפלל הוא האמין או לא האמין? אם הוא האמין בטוח זה יעזור, מה אתה מתפלל? מה אתה מתפלל? כשלא נענים אז זה ברור, כי תפילה לא עוזר. צריך להתפלל, אבל זה לא עוזר.
מה הסיבות לזה? אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, מאמינים בכוחו, אבל יש לנו מבט שדברים קבועים, ובדרך כלל הטבע לא משתנה, אלא אם הקדוש ברוך הוא ירצה להתערב ולשנות, אבל הדברים קבועים. הרמב"ן אומר שלא, אין, הטבע הוא נס. נס. אז אם אנחנו מאמינים ככה וחושבים ככה, אז קשה לשנות דברים. אבל אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא מחדש בכל רגע מעשה בראשית, אז כבר יורד הקושי הזה שכאילו דברים קבועים, אין קבועים. כל רגע מתחדש הכל, כל רגע אתה חי מחדש. זה לא אם אתה חיית לפני דקה, אתה תחיה עוד דקה. כל רגע זה מחדש. אז אם הרגע אדם חולה, ברגע הבא הוא יכול להיות בריא. אם עכשיו הוא צומא, הוא יכול בעוד רגע להיות פיקח. זה אם בן אדם מאמין ב100%. דבר שני, אנשים אומרים, אם הקדוש ברוך הוא עשה את פלוני חולה, נו, אז מה, עם תפילה אתה יכול לשנות את זה? כי אם הוא רצה שהוא יהיה חולה, אז הוא יהיה חולה. ואם הוא יתפלל, אז מה, השם ישמע לו? למה הוא עשה אותו חולה? בשביל שיהיה חולה? זה לא נכון. החולי זה בשביל שתתפלל. הכתוב אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם, כי אדוני אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. אדם רואה, על פי הדרך הוא נחות, על פי דרך הטבע. מעט חיילים מול הרבה, חיל רגלים מול מטוסים. אין סיכויים. זה לא נורא. הקדוש ברוך הוא שולט על הטבע. תזכור איך העלה אותך השם ממצרים. המצב היה הרבה יותר גרוע. עבד לא יכול לצאת, ויצאתם ביד רמה. אתם רוצים לראות שאין טבע? שהכל זה גזרות מאת השם. 7 באוקטובר. צבא, מעצמה, פפפא, מטוסים, טנקים, תותחים, הכל, מה שאתה רוצה. ואנשים צולעים עם קביים, נכנסים עם טוסטוסים ועם מכוניות וזה, וחביבי, רוצחים, ואונסים, ועורפים ראשים לתינוקות, ושורפים אנשים חיים, ועושים מעשים שלא יעשו במשך 8 שעות. ואין צבא. ועד עכשיו 9 חודשים. עוד לא ניצחו אותם. ולא הגיעו למה שהחליטו. אז יש טבע, יש חזק מול חלש. הנה, החלשים מנצחים את החזקים. ועושים פירוד בעם, ועושים סכסוך, ומסתלבטים, והם קובעים אם כן לא, לא כן, והם יחזירו, לא יחזירו, וכמה יחזירו, וכמה יקבלו. והמעצמה האזורית מתחננת לאחד, סינואר אחד. לא יכולים עליו. עד עכשיו. מה שיחליט השם, נראה. אבל בינתיים, הנה. אז אם אצל האויבים זה ככה, אצל הבנים של הקדוש ברוך הוא, אם היו עושים רצון השם ומאמינים בו, ומתפללים אליו, ולא סומכים על ההרצי והגלנט, העולם היה נראה אחרת. אבל הצבא זורק את הקצינים שמאמינים. הוא לא רוצה כאלה. אומרים רוצים לגייס את החרדים. זה פוליטי, זה לא צריכים אותם.
אבל אומר הרצי, למה שלא יהיו קצינים חרדים? אבל יש תנאי, בשביל להיות קצין חרדי אתה צריך לאבד את האמונה, כי אתה צריך להיות עם נשים, חייב. אתה צריך הרבה מהדברים שאתה רגיל להם לוותר, כי אחרת איך תהיה קצין. זה התנאים בשביל לקבל קצונה. אז הוא רוצה שיהיו קצינים. למה? כי הוא רוצה שימירו דתם. זה המטרה בכל הסיפור. אבל כל הזמן מדברים החרדים ועושים חוקים על החרדים, והשמאלנים לא מתגייסים. השמאלנים של תל אביב 24%, זה כבר לפני כמה שנים התפרסם, מהחילונים לא מתגייסים בכלל. אומרים זה כיבוש, אנחנו לא הולכים לכיבוש. הפוך, הם מתגייסים לבצלם ולכל העמותות האלה שמוסרות את חיילי צה"ל להג. כן, אלה שלא מתגייסים אצלהם, אצל השמאלנים, הם כן מגויסים, אבל נגד צה"ל. ואף אחד לא עושה להם כלום. ואחד מהם לא נכנס לכלא. והם מפגינים ושורפים ערים שלמות והכל, ושום דבר. ומורדים, במרד והכל, בסרבנות, וכלום, כלום. כי המדינה של אבא שלהם. בכל אופן, אין טבע. אין טבע. מה שהשם מחליט זה מה שיהיה. הוא רוצה שהחלשים ינצחו, ינצחו. הוא רוצה שהאלה עם הקביים יבואו וינצחו, הם ינצחו. מה שהוא רוצה זה מה שיהיה. יש רק דרך אחת, דבר איתו. לא עם הצבא ולא עם הממשלה, רק איתו. הוא קובע. כי תצא למלחמה על אויביך, וראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. כי אדוני אלוהיך עמך, המעלך מארץ מצרים. באיזה מצב נחות יצאתם ממצרים? מה עשיתי ממכם עם שלא יכלו עליכם והטבעתי את כולם? אני עשיתי את זה, לא צריך אתכם. מי צריך אתכם בכלל? מי צריך? מה תצעק אליי? דבר בני ישראל צער. השם ילחם לכם ואתם תחרישון רק, שקט, שקט. לא להגיד, אשרי העם שככה לא, אשרי שצהל לא. אוי וואי וואי. אז אם יוצאים למלחמה אפילו ויש עם רב, מיליונים, מול עם ישראל מעטים, אני גורם שאתם תנצחו. ואם אנחנו העם הכי גדול, הכי חזק באזור, בכל הכלי נשק והמשחית, ואנשים עם קביים מנצחים, מה זה אומר? שהשם איתנו או לא? אז לכן השם מרחם, יש כבר כ-700 הרוגים, ועוד איזה 2,000 יותר, 8,000 אמרו פצועים, משהו כזה, השם מרחם. חלק בלי רגליים, חלק בלי ידיים, עיניים. ועוד לא התחלנו כמו שאומרים, זה רק בדרום, יש עוד בצפון. מה יהיה בצפון? אמרתי לכם. מה שאתם רואים זה אפס אפסים לעומת מה שיהיה בצפון. ומה שנראה בצפון זה אפס אפסים מגוג ומגוג שיהיה לאחר מכן. הרב מסלונים היה אומר בתפילת ערבית אחרי קריאת שמע, אומרים ואמונה כל זאת וקיים עלינו. מה? שני דברים. אחד, אנחנו אומרים כי הוא אדוני אלוהינו באין זולתו, ושתיים, אנחנו אומרים ואנחנו ישראל עמו. אותה אמונה שיש לנו שהוא אלוהינו באין זולתו, צריכה להיות גם בדבר השני שאנחנו ישראל עמו. אז לכן יש לנו פתחון פה לדבר עם אבא. אבל אם אנחנו לא מאמינים בזה ומאמינים בכוח
ובעוצמה ובזה, אז הוא מפקיר אותנו. אומר תמשיכו, תדשדשו ונראה כמה זמן תחזיקו מעמד והכל. צריך להחליף את כל הקצונה, את כל המטה הכללי, לזרוק אותם לפח ההיסטוריה עם הפדיחות שהם עשו, ולהחליף לאנשים אמוניים שמאמינים בשם יתברך ולא סומכים על כוח הזרוע, אלא הולכים בשם השם צבאות, הוא אלוהי המלחמות. מלחמות אני עשיתי, אדוני איש מלחמה. אנחנו מה אנחנו? כלי ביטוי שלו. אבל אם אנחנו נכנעים לפניו, הוא יכניע את האויבים לפניו. לפעמים אנשים בתפילה עושים עסקת חליפין, מוכנים לוותר. אתה יודע מה, אל תתן לי זה וזה, אבל תן לי את זה ואת זה. לא צריך, לא צריך, אפשר לבקש הכל. השפת אמת מברג'ן, זכר צדיק ברכה, מספר על עשיר מופלג, לא זכה לפרי בטן. באחד הימים החליט לנסוע לרבי מאיר מפרמישלן, זכר צדיק ברכה, שהיה ידוע כפועל ישועות בקרב הארץ. נסע עם זוגתו ואמר מוכן לוותר על כל הרכוש, עשיר גדול, על הכל לזכות בבן זכר. האישה גם פרצה בבכי ואמרה בטעות ככה, בעלי מסכים להישאר עם כל רכושו והעיקר שיזכה לבנים. במקום לומר כמו שהם סיכמו מההתחלה שהוא מוותר על כל רכושו. אמר הרבי מפרמישלן, יפה אמרה האישה, ולא כמו השטויות שאמרו. למה לכם להפסיד את העשירות בשביל הילד? היד השם תקצר לתת גם וגם. תתפללו שייתן לכם מתוך עושר וכבוד, והשם ימלא משאלותיכם. וסיים את זה בכתוב, ויעתר יצחק לאדוני, ויעתר, עוטרה זה עושר. במדרש מבואר ששפך תפילות בעושר. הפשט, הרבה תפילות. אבל הוא אמר, אף על פי שהיה עשיר גדול, שהרי אמרו זבל פרדותיו של יצחק, ולא כספו וזהבו של אבימלך. אם תאסוף את כל הזבל רק של הפרדות שלו, של יצחק, זה יותר מכל העושר שיש לאבימלך. אז הוא אמר להם, הוא לא ויתר על הרכוש שלו, אלא בטח שיש ביד השם לתת לו בנים ובנות מתוך עשירות והרחבת הדעת. לכן הוא אומר, כתוב ששפך תפילות בעושר, עם עושר, לא ויתר על העושר כמו שאתה הצעת. אפשר לבקש גם וגם בלי שום בעיה, אתה צריך לעשות ויתורים. יש לקדוש ברוך הוא. ופה תשמעו דבר מדהים. משה רבנו התפלל תקתו תפילות שהשם הכניס אותו לארץ, והשם מנע ממנו בתפילה האחרונה, אמר לו רב לך, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אם היה מוסיף עוד תפילה אחת, מה היה קורה? היה נכנס. והשם לא רצה שיכנס, אמר לו לא, אל תוסף. טוב, על משה נאסר עוד תפילה. למה עם ישראל לא התפללו? אם עם ישראל לא מתפללים עוד תפילה אחת בשבילו, היה נכנס. למה הם לא התפללו? כי כולם אמרו, אם התפילות של משה רבנו לא הועילו ולא התקבלו, אז התפילה שלי תתקבל. וואי וואי וואי. זה הייתה טעות. הם החמיצו הזדמנות זו במו ידיהם. אז בגלל מחשבה של ייאוש וחוסר אמונה בכוח של התפילה,
איבדו ישראל את האפשרות להכניס את משה לארץ ישראל. אמנם כתוב שהם התפללו לפני שהוא מת, הם לא רצו שימות, הם התפללו וזה, אז השם אמר בעצם היום הזה אני אקח אותו, לא תאכלו כי יש גזירה לפניי וכו'. אבל לעניין כניסה לארץ הם לא התפללו. על אדם להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא מחכה לתפילת כל פה, כמו שאנחנו רואים, תפילת כל פה, והיא יכולה להחיש ישועות. כתוב בתהילים סמך ו', אבן אם ראיתי בלבי לא ישמע אדוני, אכן שמע אלוהים הקשיב בכל תפילתי. אם נדמה לי בלבי שהקדוש ברוך הוא לא שמע אותי, זהו אבן, זה חטא. אם אתה חושב שלא ישמע השם, זה ממש אבן, זה חטא. בן אדם חייב להאמין שהשם שומע ומקשיב בכל תפילתו, שמע היטב. במפרשים מביאים עוד פירוש, כמה פירושים. אחד מהם, אבן, זה עם עוול, פשע. ראיתי בליבי, הקדוש ברוך הוא כתוב שכל זמן שזה לא יצא למעשה, אז לא ישמע השם, כאילו לא שמע, כאילו לא ראה. הגישה שלנו לתפילה צריכה להיות מתוך ידיעה שהקדוש ברוך הוא שומע אותנו, מתייחס לתחנונים שלנו. ועכשיו אני מפתיע אתכם לקראת יום השמחה, סעודת השמחה שתהיה ביום ראשון. שמענו עד עכשיו מאות של מעשה ניסים ונפלאות וישועות, לא יאומן מאשר עבדו, נכון? נכון? למה זה עובד? מה פתאום זה עובד? המלבים אומר, וואי, זה לא ידענו את זה קודם. אנחנו הבנו את זה ממה שעשינו ופעלנו. אבל הוא אומר במפורש, איך זה עובד? מדי יום אנחנו אומרים במזמור לתודה, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. במזמור לתודה, כל יום, בשחרית. המלבים אומר, אדם שזקוק לכסף ופושט יד לצדקה, הוא לא במצב של רננה, הוא לא במצב של שמחה, הוא כרגע במצב של בכי ותענונים, והוא לא יודע אם הוא יקבל או לא יקבל, ייתנו לו או לא ייתנו לו. רק אם הוא יוצא עם כסף, אז הוא יכול להיות ברננה, יכול לשמוח ולשיר, כי הכסף כבר בכיס. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, אנחנו בטוחים שהוא ייתן. לפיכך בואו לפניו ברננה. כבר מההתחלה אנחנו באים לפניו ברננה, כי הישועה כבר נמצאת בכיס. ולכן זה עובד, שכל מי ששר ורוקד רבע שעה, אז הוא מקבל. למה? הוא בטוח שהשם ייתן, ואז השם נותן. לכן, עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה,
בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה, עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. ועמדו, עמדו, עמדו, עמדו את השם בשמחה, עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה, עמדו, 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 עמדו את השם בשמחה. בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה, בואו לפניו, לפניו ברננה, בואו לפניו ברננה. המשך יבוא.